שלום, אני ניצה מבוקצ'ו. אני מכינה היום בורקס של אמא שלי, זיכרונה לברכה, שהבצק הוא פריך עם שילוב קל של שמרים. הסוד, זה לא סוד, כאילו מה שעושה את הבורק הזה כל כך טוב ומיוחד זה המילוי. המילוי, הגבינות, זה גבינת פטה או בולגרית, זה קשקבל, אפשר להוסיף גם פרמיז'ן, גבינת קוטג'. לבצק אנחנו צריכים קמח תופח, חמה, שמרים, ביצים, שמנת חמוצה וחצי כפית מלח. עכשיו, הקמח אפשר להשתמש עם קמח תופח, ואפשר גם להשתמש עם קמח רגיל, שאפשר להוסיף לו אבקת אפייה. שמה את החמה, חצי כפית שמרים, שמנת חמוצה, קוט מלח, אפשר טיפה יותר, ושני ביצים. הבצק הוא מתגבש. בשלב הזה אני יכולה להפסיק את פעולת המיקסר ולהמשיך ללוש אותו רגע ביד, ואז ניתן לזה לתפוח איזה 3/4 שעה. בצק מאוד נעים. נחד את כל הפירורים האלה. כן, את הבצק אני משאירה להתפחה. איזה שעה ככה. יש לנו פה את הפרודוקטים למילוי הבורקס, קשקבל, גבינה פטה או בולגרית, מלוכה, קוטג', תפוח אדמה מבושל, ביצים, זה סומסום לציפוי. אני אתחיל עם הקשקבל. אני מגרדת בחלק, בצד הגס יותר של הפומפייה, בעדינות. אם אני לא מזיזה את הפומפייה, אז יש לי בעצם כלי קיבול לכל מה שאני מגרדת, אז גם לא מלכלך במיוחד. בזהירות על האצבעות. לקראת הסוף, יש שתי אפשרויות, או לאכול את זה, או להתאמץ לגרד את זה. אז הפעם אני מתאפקת, ואני אכניס את זה למילוי. אני לוקחת את הקערה, ובבת אחת בשיטה הזו שומרת על סביבה נקייה. כמו כן אני עושה לה גבינה, הפטה, במקרה זה פה זה פטה. אני מוסיפה את הקוטג', את התפוח אדמה. התפקיד של התפוח אדמה
הוא לתפוס לייצב את המילוי, למרות שזה גבינות קשות, ומצד אחד כאילו זה מנטרל, גם זה לוקח מהטעם של הגבינות, אבל המילוי יוצא יותר יציב, הוא לא נוזל, ואולי גם מוסיף טעם מסוים. אני מוסיפה את הביצים. אני לא מוסיפה מלח לתערובת, כי יש פה גבינות בטעם. כבר יש מספיק מליחות. כמובן שבגבינות אפשר להוסיף גם פרמיז'ן ועוד גבינות, להשאיר עוד יותר את הטעם, כמו פרמיז'ן, או ללכת קצת יותר רחוק עם רוקפור. זהו. אני טועמת תמיד, זה כבר טעים. יש לנו פה את הבצק שקצת תפח. אני מעבירה אותו למשטח. אני מחלקת לחלקים, יהיה לי יותר נוח לקרוץ עיגולים ואז לפתוח את כל עיגול לבורקס. אני קובעת מראש את גודל הבורקס, כאילו העיגול, וממשיכה עם כולם. הבצק מאוד נעים, מאוד נוח לטיפול, לרידוד. יש פה איזה טיפ, אני מרדדת עם קורנפלור. אני פשוט הגעתי למסקנה שעם הקורנפלור, הבצק, א', הוא פחות נדבק מקמח, ואז אני לא מוסיפה הרבה קמח כדי שהוא לא ידבק למערוך. ב', יש מין תחושה של הפרדה, כאילו שיוצר איזשהו מין תחושה של לא ממש בצק אלים, אבל אווריריות בבצק. אבל מעניין אם עוד מישהו חש את זה. אני אשמח לשמוע תגובות. אז יש לי פה את הקורנפלור, כמו שאמרתי, שמים ממש מעט, פשוט מעט. זה גם אפשר לראות, ממש יוצא בקלות. אני אפתח איזה כמות מסוימת, ואז אני אתחיל למלא. אני שמה כמות נדיבה של מלית, שומרת את השוליים נקיים מהמילוי, כמה שאפשר. פה אפשר לתת דוגמה של קריצה כזו, קשה מאוד להסביר את זה, פשוט צריך לראות איך עושים. הנה, יש איזו צורת קיפול, סלסול כזה שקשה מאוד להסביר. זה אין טוב ממראה עיניים, זה מין קריצה וסיבוב מלמטה למעלה ושוב. אני בטח לא עושה את זה בצורה מושלמת כמו
כמו אימא שלי, שלמדה את זה כנראה גם מאימא שלה וכן הלאה. ככל שהשוליים דקים יותר מסביב, הקריצה נעשית יותר בקלות, כמו איזה בלרינה כזו. וליצור את כזה לחץ כלפי הופס. אצל אמא שלי, זיכרונה לברכה, תמיד היו בורקסים מוכנים בפריזר. כל פעם שהיו באים הנכדים, דבר ראשון ככה מחכים שהיא תגיש את התה עם הבורקסים המפורסמים, ועל יד זה תמיד קצת מלפפון ירוק, עגבנייה, כזה פינוק של סבתא. יום אחד הנכד שלי מגיע וכאילו מחכה, אז היא אומרת לו, היום אין לי בורקסים עם מותק. אז הוא אומר לה, לא ייתכן סבתא, לא ייתכן שאין לך בורקס בפריזר. זה סיפור שמלווה אותנו. כשהיא נפטרה, כאילו, יום לפני זה אני יודעת שהיא הכינה בצק ומילוי, וכשהיא נפטרה אז אמרנו, אחותי אומרת לי, בואי נשים את הבצק ואת המילוי בפריזר, כי חבל, זה יתקלקל. אנחנו פותחים את המקרר, לא רואים כלום. אני פותחת את הפריזר, אני רואה מלא בורקס מוכנים, בלילה שהיא נפטרה. היא הספיקה להכין. וכל השבעה אכלנו מזה, והזכרנו אותה. אז זה לכבודה. יש לי פה חלמון ביצה, עם קצת יוגורט או שמנת אפשר גם, וזה משמש אותי לציפוי נשיכה על הבורקסים. על זה נפזר סומסום. נאפה את זה בחום של 180 מעלות, כמה דקות, איזה רבע שעה. אני לוקחת את הסומסום, צרור ביד. פספסתי פה אחד. זהו, אנחנו אופים את זה כרבע שעה על 180 מעלות. כך, צעד אחורנית.